אנחנו פה בכניסה לאשקלון. הבוקר נחת פה טיל גראד. זה אומר הכל. במקרה, רק במקרה, קרה כאן נס. והילדים שהראו לי את הרסיסים לא נפגעו. אבל אנחנו לא יכולים לסמוך על ניסים. אנחנו צריכים פעולה, ופעולה שתסיר את האיום. יש רק פעולה אחת שתעשה את זה, וזה למוטט את שלטון החמאס בעזה. אני התרעתי בפני חמאסטן לפני כמה שנים. אני התרעתי בפני זה שיעופו טילים מעזה לאשקלון. ציפי לבני וקדימה גיחכו. הם ביטלו את האיומים האלה, הם אמרו שאנחנו רואי שחורות, שאנחנו מפחידים את העם. מסתבר שאנחנו יכולנו לראות נכוחה את מה שהם בעברונם לא ראו. ולא רק שהם לא ראו את הסכנה, כשהיא כבר התעוררה, הם גילו חולשה מולה. הם הבליגו, הם עשו תעדיה, הם נתנו לחמאס להתחמש עם עוד ועוד טילים. אבל בסוף שכבר יצאו לפעולה, וצה"ל עשה עבודה יוצאת מן הכלל, ציפי לבני וממשלת קדימה עצרו את צה"ל לפני השלמת המלאכה. אז אני רוצה להגיד כאן ועכשיו, אנחנו לא נעצור את צה"ל, אנחנו נשלים את המלאכה, אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס, אנחנו נחזיר את הביטחון לתושבי אשקלון, ותושבי אשדוד, ותושבי שדרות, ובאר שבע, ויבנה. אנחנו נחזיר את הביטחון לתושבי ישראל. כשעמדתי שם היום במקום של הפגיעה, הייתה שם אמא, מחזיקה תינוקת קטנה, והיא בוכה. היא אומרת, תסתכל על התינוקת הזאת, תסתכלו על ילדה בת 2, תסתכלו עליה, תסתכלי, היא מפחדת. והיא בוכה, היא מתייפחת, והיא אומרת לי, תעשה משהו, תעזור לנו. אז אני רוצה להגיד לאותה אמא ולכל האמהות בישראל, ועוד איך אנחנו נעשה. אנחנו נעשה מה שצריך היה לעשות מזמן וקדימה לא עשתה. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס, אנחנו נחזיר לכם, לכולכם, לכם, את הביטחון.